ערב טוב לכולם. שמי ענת לוי ואני אמא של אלון, שסיים את הקורס של רואים רחוק לפני למעלה משנה, ובימים אלה מתחיל את שנת השירות השנייה שלו. כשאפרת פנתה אליי וביקשה שעשתה הערב דברים בשם עורך חניכי הקורסים, הסכמתי מיד. שמחתי לנצל את ההזדמנות שנפלה בחלקי כדי לתת הד רחב יותר לתודה הענקית שאנחנו כמשפחה חווים לתוכנית הזו, ולאנשים שהגו, יזמו ומוציאים אותם מן הכוח אל הפועל, ולכך שמדובר בתוכנית משנת חיים. אני יודעת שזה נשמע דרמטי, אבל זו האמת לאמיתה. כל מי שמגדל ילד על הספקטרום האוטיסטי יודע שזו משימה מורכבת, שהיא מסע ושיעור מרובה אתגרים. ההגדרה תפקוד גבוה מעניקה עוגן של תקווה. היא נשמעת יוקרתית יותר. מתלווה אליה התעלות בדוגמאות של גאונים שהלקות התקשורתית הפכה אותם לפורצי דרך, או אנשים שניצלו את המגבלה והפכו את הלקוח. אבל אני מניחה שלא אגלה לכם סוד אם אומר שהחיים עצמם זוהרים הרבה פחות, גם עבור מי שהלקות שלו מאפשרת לו בכל זאת לתפקד ולתקשר, שזו דרך רבת מאמורות וקשיים ועליות ומורדות, שיש בה גם לא מעט רגעים מייאשים. ואין סוף חששות מפני מנהרת העתיד, שמעליה מרחף צל כבד שתחתיו מסתתרת השאלה מה יהיה אחרי לכתנו ומי ידאג ויטפל כשאנחנו לא נהיה כאן. הניסיון לשלב ילדים על הספקטרום האוטיסטי ולמנוע את הדרתם אל ערכתי החברה כדי להעניק להם את האפשרות להרגיש שייכות וכדי להמאם במידה מסוימת את השונות שלהם אינה משימה פשוטה. יש פער גדול בין הרצוי למצוי. באולם אוטופי, ילדים אמורים להבין שלכל אחד יש ייחוד ושללקות תקשורתית או מוגבלות פיזית אינם מוחקים מהאדם את נשמתו ואת אופיו ואינם מגדירים אותו כנחות או חריג. אבל המציאות אינה אוטופית. העז ואומר שהיא לא פעם אכזרית. השונה נאלץ להתמודד עם קשייו ועם אי הקבלה של החברה, כי במקרים רבים טבע האדם הוא אנוכי ומעטים מוצאים כוחות לקבל ולהכיל את מה שאינו מתיישר עם מה שנחשב כנורמלי ורגיל. זה מקבל משנה תוקף בגיל ההתבגרות שבו ילדים דואגים קודם כל לתדמית של עצמם, ולכן חשוב להם מאוד מהי קבוצת הייחוס שלהם. והמציאות הזו, מעבר לכאב הגדול שהיא מסבה, מעמידה את ההורים מול שאלות משנה סבוכות. האם חברת השווים עדיפה, או שאולי נכון להעדיף את השילוב בחברה הרגילה כדי לקדם ולדחוף, ולקוות שבדרך הזו יצטמצמו הפערים? והאם יש דרך להקל את הקושי שהוא נחלתו של מי שנאלץ לשאת מגבלה או חריגות? אלון למד בכיתה רגילה עד כיתה ט' בסיוע של משלב, אבל הקושי החברתי והפערים שנוצרו בגיל ההתבגרות גרמו לו למשבר קשה שבעקבותיו הוא עבר לכיתה קטנה בבית ספר רגיל. אלה היו 3 שנים של סבל עבורו, כי הוא כל הזמן רצה להיות כמו כולם. הרגיש התיוג של הכיתה הקטנה וההשתייכות לחינוך המיוחד מרימים גדרות בלתי עבירות בינו ובין ילדים אחרים, רק בגלל הסטיגמה. לזכותו יאמר שהוא ניסה בכל דרך אפשרית לפרוץ את הגדרות הללו ולהשתייך. הצטרף לצופים, מצא עבודה בסניף של סושיה שכונתית, מנגן כבר המון שנים על גיטרה בת וכותב ויוצר מוזיקה, וחותר בכל דרך שהיא להיות חלק מחברת בני גילו. אבל זה מאבק שנלוו לו לא מעט מפחי נפש. כשהגיע שלב הצבא היה לנו ברור שהגיוס הוא חיוני כדי לתת לו תחושת ערך. קיווינו שזו תהיה נקודת מפנה, שבמסגרתה נוכל אולי להסליל אותו לדרך מוצלחת יותר, שבה לא ייאלץ לשאת את התיוג הפוגעני. כשקיבלנו הודעה שלפיה לא יוכל להתגייס, ניהלנו מאבק עיקש. פנינו לכל גורם שחשבנו שיוכל לסייע, ומכינו על כך שהצבא מסרב לגייס אוטיסטים. אני יודעת שהנושא הזה השתנה. התקוממנו על כך שהצבא מדיר מגיוס אוכלוסיות מסוימות ומונע מהן את הזכות והחובה לשרת בצה"ל, ושהוא אינו מאפשר להם לשאת בנטל כמו כולם. שהוא חוטא לחובתו לגרום לשילובן של אוכלוסיות מוחלשות ולשמש כמנוף לכך שמי שנמנים על האוכלוסיות הללו יוכלו להרגיש חברים שווים בחברה. אבל מעבר למילים הגדולות הללו של אפליה וקיפוח ועוול, שכולן אגב נכונות וחשובות, עמדה תקווה מאוד קונקרטית, שהבן שלנו יזכה לעבור, כמו שני אחיו הבוגרים ממנו, את החוויה שמזמן השירות הצבאי מבחינת ההתבגרות והעיצוב האישיותי. שיוכל כמו כל שאר בני גילו להכניס לקורות חייו שורה שבה יחלל שירות משמעותי שיעניק לו גאווה לתרומה שלו למדינה ובה בעת יחזק את שרירי הליבה הפנימיים שלו. אבל התשובה של הצבא הייתה שיוכל להתגייס רק באמצעות עמותה.
לא הייתי מוכנה לקבל את התשובה הזו. הצפתי את כל מי שיכולתי במכתבים כדי לבטל את מה שראיתי אז כגזרה נוראית. לא הסכמתי לקבל את ההפרטה של הטיפול באוכלוסיית האוטיסטים ואת העברת האחריות אליה לגורם חיצוני. אבל היום אני עומדת כאן ואני רוצה להודות בפניכם שטעיתי ושהצבא צדק. כי רואים רחוק, יש שמן בגלגלי המערכת הצבאית וגם בזו של החייל המצוי על הרצף. והיא זו שמתדלקת בשניהם את יכולת הנסיעה והנסיעה המשותפת. שהתהליך שעוברים הנערים שמצליחים להתקבל לקורס של רואים רחוק וכמובן הליווי השוטף שהם מקבלים, הוא זה שעושה את ההבדל ומאפשר דבר שהוא הרבה יותר גדול מרק שירות צבאי. כי רואים רחוק תשמע כן היא. מעבר לכך שהיא מעניקה אופק, היא מחדדת את הראייה. גם של החייל וגם של הצבא. מציבה בפני כל אחד מהם, מציבה כל אחד מהם את נקודת העיוורון שלו ומרכיבה עליהן עדשות שמאפשרות פשוט לראות את האדם שמולך, ללא התווית או הכותרת, גם רחוק וגם קרוב, לראות את חוזקותיו ויתרונותיו ולסייע לו בנקודות התורפה שלו, וזו מתנה גדולה. אי אפשר להפריז בשינוי שהתחולל בחיינו מאז שאלון התקבל לתוכנית רואים רחוק. הוא קם כל בוקר מאושר, מלא גאווה, הוא מרגיש מסופק, מרחיב את כישוריו, קושר קשרים, לוקח אחריות ומבין את העולם טוב יותר. והוא חלק מחבורה של אנשים שאוהבת אותו כמו שהוא. רואה את ההומור שלו ואת השכל החריף שלו ואת הנדיבות וטוב הלב שלו ודואגת לו ומעריכה אותו ונתרמת מכישוריו הטובים ומהעבודה המקצועית שהוא עושה בצורה מרשימה ביותר. וגם אנחנו הצלחנו לרדת ממצב שבו עבדנו בטיפול בו במשרה מלאה של 3 משמרות, למצב שמותיר לנו גם זמן פנוי עבור עצמנו. ולא פחות חשוב מכך, תוכנית רואים רחוק הסירה לא מעט משקל מסל הדאגה הכבד מאוד שאנחנו סוחבים על גבינו. כי היכולות שרואים רחוק מצליחה לטפח אצל חניכי הקורסים הן כאלה שישארו איתם גם שלא נהיה כאן. אז בשמנו, בשם כל הורי הקורסים שאני מקווה שהייתי להם לפה, אני מבקשת להודות מעומק הלב לאנשים היקרים האלה שעושים במלאכה הקדושה והחשובה הזו. לא רק עבורנו, אלא עבור החברה כולה. העולם נראה הרבה יותר טוב בזכותכם.